שלום לכולם, וברוכים הבאים לפרק של SG Heroes. אני פה עם ניתאי, אבל אנחנו לא נהיה בתים, אנחנו לא נהיה בתים, אבל רק דבר אחד אנחנו נעשה, אם אנחנו נהיה אחד מול אחד, אז אני לא יודע מה יהיה, אבל בדף מאץ', בפיינל מאץ', אני לא אותך ואתה תהרוג אותי, אוקיי? פאק, לג. let's go. אתה יודע שאפשר לפתוח פה צ'סטים עם הסוורד, נכון? אני יודע. ארמור אופי. יש גלסתי לך. מה? אתה לגינס? אז לא נכנסתי איתך לצ'סט. היה לי... איירון בוטס הבעיה שלי פה שאני... מתחילים עם וודנסור, אתה יודע. כן, ברור. ושאי אפשר לפתוח צ'סטים. לא, אני לא הכי אוהב את המפה הזאת. שתדע, לגינס. אני לא יודע כלום במפה. אוי, קרפטינג פייט בזה. אופי, אל תשתמש בזה עכשיו רק שיש לך להכין משהו. אני די גרוע בהייב. יש לך רק פעם אחת לעשות עם דגל. זה חרא, אז אתה סוכל לפתוח את זה בטעות. כאילו, כן. אבל הכי חרא, לא בכל צ'סט. ייי, יש לי ווב. GG. אוכל, טוב. אם אני אפגוש אותך, אני אעשה כאילו אני לא מביא לך כלום, אבל יש לי צ'ייל בוט בשבילך. צ'יין בוטס, יופי, טוב, אני לא צריך את זה, אני אזרוק את זה. בוא נראה, תן לי לעבור. כאן, אין כלום, אוקיי. כל דבר אני אקח. אני צריך עם לגינס ובוטס. יש לי לגינס, יש לי בוט. למה אמרת לי את זה עכשיו? אני צריך את זה. אני אהרוג אותך. כי אני רואה כאן מישהו עם גולדן צ'סט, לא בא לי לצאת מולו. למרות שלי יש... אתה לא יכול לצאת מולו, חמודי. כן, גולדן לגינס. חמודי, אתה לא יכול לצאת על אנשים, אתה יודע. אני לא רוצה לצאת איתו בוואן וסוואן. אני לא רוצה לצאת עם אף אחד כרגע, כי אין לי אייטמים. אין לי סטון סורד. אם אני אצא איתך כולם יראו שאתה מנצח את זה. יש כאן וויט. וואי, זה אחד האדירים, אם לא יהיה לי סטיק ואיירון, אז אני אוכל לפחות... אוקיי, אני כל כך מפסיד את זה, ואם אני מפסיד את זה, זה כל כך לא עולה. מה לא עולה? סטון סורד! מה? אני צריך סטון סורד. אם אני אצליח להשתמש בווב כמו שצריך, יש לי סיכוי לנצח. אבל אם אני לא אשתמש בזה... גם לי אין סטון סורד, אבל אתה יודע, אפשר גם וודן סורד. זה, וודן סורד זה לא כל כך טוב. אבל זה עדיף מכלום. תודה לפחות שהביאו את זה. יש לי שתי TNT. ויש לי גם פישינג רוד מצוין. גם לי יש פישינג רוד. זה בואו וארוס. בואו וארוס קצת נדיר. אבל קצת. זה טוב במשחק. אבל יש לי רק 4 ארוס. אני מוצא פה צ'סטים עם אייטמים שאני לא צריך. מה? אני מוצא פה צ'סטים עם פריקינג אייטמים שאני לא צריך, ועוד שנייה. המאץ'. יאללה. מול מי אני? יש, אני מול נוב! לא, אני באתי להכין. אני מול נוב. גם בתת? יש לו רק... אין איפה ארמור, זה בור חינמית. זה לדר הלמט לא, לדר בוטס וגולדן הלמט. אבל אני אפסיד לו, כי יש לי לאגים. זה איירון סורד חינם, אתה קולט? השגתי איירון סורד חינם, ייי. איך השגת איירון סורד אבל? כי אני הרגתי אותו והוא נוב רצח. יש לי לאגים, לא משנה. אני מאושר. איירון סורד. יש לך איירון, איך קיבלת איירון סורד? אני לא בזה, כאילו. הרגתי אותו בשתי שניות, 1, 2, 3 בערך. טוב. יאללה, אתה חי? לא, היה לך אני לא מעניין. נצפה בך מפסיד. שתוק. יש לי הרגשה. אהבתי את הסקין. אהבתי. ג'יג'. אין לך לגינס? אין לי לגינס. אין לו אני רואה לגינס. לך. לא יפתי. אתה יודע שאני יכול לעצור חצים של אנשים. צא עליו.
זה מאחוריך. עוד מישהו? לא, לא למות, לא למות. אוקיי, אני כל כך פשוט גרוע בהייב. כן, זה המשחק די גרוע בשבילי ובשביל איתי, לפחות נחמד בשבילי. ונחזור עם המשחק האחרון והשני בקרוב. טוב, אז עם אופטיפיי. אז הנה הוא עליי החמודי הזה, מלאנו. אז כן, תעשה עוד אימוטי. מעט נשתגר כבר תכננו כל מיני דברים למשחק, אנחנו מתפללים לא למות ב-1v1 match וכן, יש המפה הזו! יש! יש! אני חולה על המפה הזו! יאללה, ג'י ג'י. אני גם חולה, אבל זו מפה טובה לשדר. אני יודע... מה קשור שדוס עכשיו? אתה עם שדוס? אני לא, אני עושה לי קצת. יש לי פשוט שיטה שראיתי אצל איידספוק. אתה מכיר את איידספוק? שאני פשוט עולה באיזה הר, ואז כל ההר מלא צ'סט. לעלות בליפס? לעלות כן, בליפס? כן, כן, בהר הכי גבוה אתה עולה בליפס. וללכת לכל הזה? כן, כל הזמן לצ'סטים, ואז פשוט תעלה להר הכי גבוה בליפס. כל הטרטורים. לג לא טוב, לא טוב, לג רע, פריז רע, אוקיי. אני אוהב להגיד לא, זה פריז לג רע. בגלל שהם עשו כזה. מוכנים? כמה עננים זזים, זה מגניבי. מוכן? אתה יודע שפעם הצ'סטים היו פיסטונס. כן. צא. פאק, גנבו. יואי, איבדתי דיימונד, יואי. לי גנבו פלינט אנד סטיל ומישהו הולך בשיטה הזו, לא טוב. אני לא הולך בשיטה הזאת, אני לא אוהב. אני הולך בטרטור. אני לא יודע מה השיטה שלך. כי אף אחד לא יכול להפיל אותי מהטרטור. אף אחד במילא לא יכול לעשות לך עכשיו שום דבר. נכון, בגלל זה אני הולך לטרטור. שיט, זה לא טרטור. לא משנה. יש כאן צ'סט. אחרי שלא לקח אותה, לקח אותה. סורי. זה לא כל כך השיטה של שלמדתי מאיידספוק, אבל... כן. והצלחת אותה? אני לא כל כך... הדבר היחידי שכרגע יש לי זה רק... תהייתי זרוק. טוב, בוא נחפש צ'סטים כי אין לי מושג. את זה לקחתי? כן. הדבר שיש לי זה גולד לגינס ווודן סורד. יש לה גולד צ'סט פלייט ווודן סורד. לדעתי צריך להוסיף צ'סטים במפות האלה. צ'סט. כן, זה משהו שאני גם לא אוהב בהייב, וגם שאין קיטים, זה ממש מעצבן. מה הטעם לשחק עם זה סתם לכיף? אתה צריך מטרה או משהו. כן, כאילו, נגיד בהיפיקסל יש את מטרה הקיטים, אתה רוצה לשדרג את הקיטים שלך, וגם זה עוזר לך להיכנס לגילדין, פה כל כך אין את הפלאגינים המגניבים האלה שיש בהיפיקסל. אין גילד. כן. באמת אין כאן פלאגים, גנבו לי. שתי איירון ג'י ג'י, סטיקס. אוקיי, כן, מישהו רשם סטיקס בשגיל כתיב. מה? יש לך שתי איירון? יש לך גם סטיקס? שתי איירון, אין לי סטיקס, אבל יש לי גם קרפטינג. אחר העולם. אז אתה חייב סטיקס, ואני ממש גרוע, זה אומר שאני אפסיד עליהם כאן, אני אעשה איזה רקט. אוקיי, צ'סט. איך אני נכנס לפה? אוקיי. צ'סט על העצים. לקחו אותה. בטח לקחו את מה שאין פה. סטון סורד, יש. ג'י יש לי גם פישינג רוד, עוד יותר ג'י ג'י. לא לקחו את הזה העליון שזה נחמד. יאללה, 20 שניות. אוקיי, אני פול סט. יש, אני כבר אומר לך שיש פוטים. אני כבר... לא מבין, היה לי לגינס והם נעלמו. נעלמו פוף. אין לגינס, נעלמו. פוף. צ'סט רגע. זה צ'סט. אני מול סטיב. הוא די חזק אבל הוא סטיב. בוא נראה. אבל הוא מאוד חזק, יש לו סטונס. אוקיי, אני ממית בערכו יותר מדי. אני משתמש בקרפטינג עכשיו אם הוא לא... שיט, יש לו גם בואו ארוס. שיט, הוא כל כך הורג אותי. אימא'לה.
הרגתי אותו. הרגתי אותו, יש! וקיבלתי על זה קרפטינג. זה היה כל כך... אתה לא מאמין כמה חדש. איזי זה היה. או לא, הוא בזבז עליי כל חצי. אני לא היה לי איזי, אבל לפחות הצלחתי. פישינג רוד. לי יש כבר פישינג רוד. יש לי ארוס, יש לך לי בו. שתי- מוכן נתים? כאילו, תודה. בבקשה, יאללה, אני יכול שיעשו לזרוק לך פירים, בור, אני יכול לזרוק לך בור. אני צריך בו, יש לי ארוס. יש לי אירור אחד, אתה רוצה שאני אזרוק לך? יש לי מלא אוכל, מלא פוד, מלא לי אבל. הרבה פוד, אני צריך. בוא נראה, איפה אתה? הנה, אתה ממש בטח. לידי איזה פוקס. יש לך אירור, איך קוראים לזה? סטיק? בוא. סטיק. יש לו יש לילד הזה דיימונד סורד, סומק. תברח לכיוון של שם. יש כאן מישהו ש... יש לך נראה לי סטיק? כזה. רוץ. אני רץ. אני אתן להם... אני רץ. איפה אתה? חכי, יש כאן... מישהו דיימונד סורד, ברחתי. אני יודע, נכון? יש לי וודן סורד, אני מרגיש ממש לא כזה מקובל בין החבר'ה. איך יש לך וודן סורד? יש לי שלוש סטון סורד. 3? בחור, זרוק לי איזה משהו. איפה אתה? לידי ילד עם איירון סורד ואני מת. נראה לי אני מת. לא אמרת שלסטיב היה סטון סורד? אני פונה. אין לי הרבה HP, מזל שלא נגעת. שיט, הוא עדיין מאחוריי. אני יודע. מאחוריי יש ילד עם סטונסורד ואני עומד למות. קיצור, הציל לו. אחר כך אני אסתובב עליו. וזהו. תודה, שמו עליו בינתיים. מצידי. פאק, לא למות. שיט, הורגים אותי ואני גם נשרף. פאק, רודפים אחריי. פאקו. הרגו אותי. הרגו אותך? כן. אתה שמעת? אני צופה בך. הוא עולה באש. יש לך דווקא אחלה סט. אני תמיד יוצא פוקסיונר ב-1v1, אבל אף פעם לא ניצחתי. תעמוד למעלה, כן. דפוק, למה נפלת? כי אני רציתי ליפול, טוב? לא ליפול, לא... זה פוקסיונר אני. יש לך סטונסורד, כן? הוא בא אליי? אני אעזיר אותך בא אם אליי. מישהו מגיע, אני אעזיר אותך אם מישהו מגיע. הוא בא אליי? מישהו מגיע? אליי? מי בא אליך? מאחוריך. איזה דביל, למה נכנסתי? באים אליי? זה שהילד עם הדיימונד סורד לדעתי ינצח, אבל... פליז. כן, יש שם איזה מישהו שמתחבא. איפה? שהוא מי רודף לא אחריי? משנה, תעזור לי. הוא רודף אחריי? לא, הוא עזב אותך. תודה לאל. תשמע, יש לאגים כן. בתעופה, בספק. אז אני הולך, אז זה קצת מעצבן, אבל נשרוד. פאק, קלטו אותי במחבוא. טימרס. פאק, אני לא מאמין, יש פה טימרס. נובים. אוי, כנראה הוא ניתק בגלל פרטיות, אבל... פליז בק. יאללה, שמות. אני עושה היט לדיימונד סוורד. שאני מתרפא. מות! מת. פאק, שמעתי שבאים אליי. פאק, לא למות. יאללה, זריז, אני מקווה שלא, אבל... הוא לא עליי. איזה פחד!
פאק. פאק. נראה לי אני היחיד פה עם סטונסון. אין לי סטיק! אני נובי, אם יש לי ואני לא רואה. פאק דיימונד סורד. שיו, לא טוב. No need come on me. אין לי. אין לי איך להכין פלינט אנד סטיל. טוב. אוקיי. נחזור להתקם פירות. טוב, אני מקווה שהווידאו יהיה טוב. אני די עברתי את הזמן, יאללה. חייב ללמוד זה. תמות! כלב בן כלב. מאיפה הדיימונד סורד שלך? תביא אותה. תביא אותה! תמות. תמות. יאללה, זה נגמר עוד 5, 4, 3, 2, 1. טוב, כאן נגמר הסרטון, ויאללה ביי.